פרק כף דלת. וידבר אדוני אל משה לאמור, צב את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, להעלות נר תמיד. מחוץ לפרוך את העדות באוהל מועד, יערוך אותו אהרון מערב עד בוקר, לפני אדוני תמיד חוקת עולם לדורותיכם. על המנורה הטהורה יערוך את הנרות לפני אדוני תמיד. ולקחת סולת ואפית אותה 12 חלות של 2 עשרונים יהיה החלה האחת. ושמת אותם 2 מערכות 6 המערכת על השולחן הטהור לפני אדוני, ונתת על המערכת לבונה זקה, והייתה ללחם לאסכרה אישה לאדוני. ביום השבת, ביום השבת יערכנו לפני אדוני תמיד מאת בני ישראל ברית עולם. והייתה לאהרון ולבניו, ואכלוהו במקום קדוש, כי קודש קדשים הוא לו מאישי אדוני חוק עולם. ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, ויינצו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי. ויקוב בן האישה הישראלית את השם ויקלל, ויביאו אותו אל משה ושם אמו שלומית בת דברי למטה דן, ויניחוהו במשמר לפרוש להם על פי אדוני. וידבר אדוני אל משה לאמור, הוצא את המקלל אל מחוץ למחנה, וסמכו כל השומעים את ידיהם על ראשו, ורגמו אותו כל העדה. ואל בני ישראל תדבר לאמור, איש איש, כי יקלל אלוהיו ונשא חטאו, ונוקב שם אדוני מות יומת, רגום ירגמו בו כל העדה, כגר, כאזרח, בנוקבו שם יומת. ואיש כי יכה כל נפש אדם מות יומת, ומכה נפש בהמה ישלמנה, נפש תחת נפש. ואיש כי ייתן מום בעמיתו, כאשר עשה כן יעשה לו, שבר תחת שבר, עין תחת עין, שן תחת שן, כאשר ייתן מום באדם, כן יינתן בו. ומכה והמה ישלמנה, ומכה אדם יומת. משפט אחד יהיה לכם, כגר כאזרח יהיה, כי אני אדוני אלוהיכם. וידבר משה אל בני ישראל, ויוציאו את המקלל מחוץ למחנה, וירגמו אותו אבן, ובני ישראל עשו כאשר ציווה אדוני את משה.